לפי הרדב"ז, לפי המגן אברהם, מצוות דרבנן, מצוות אין צריכות כוונה. השליח ציבור סופר את העומר. השליח ציבור מברך על הספירה וסופר את העומר. כל הציבור שומע, זה דרבנן, לא צריך כוונה. אופן אוטומט, יצאו ידי חובה. איך חוזרים אחר כך לספור את העומר? זה אומר הגאון רבי זלמן. ולכן הוא אומר, צריכים כל הציבור לספור ביחד. זה יכול להיות טוב מהמנהג שהתימנים, אבל לא לגמרי. כי אצלהם הברכה, כן השליח ציבור מברך לבד. רק המספר, הוא מספרים את זה. אבל אנחנו, שהכל עושה השליח ציבור, הברכה והמספר, כולם מקשיבים לשליח ציבור וחוזרים בחזרה לברך ולספור. מה זה לא ברכה לבטלה? למאן דאמר שאומר מצוות לא צריכות כוונה, או להרדב"ז, מצוות דרבנן, כל העם לא צריך כוונה, לכאורה זה ברכה לבטלה. ככה מאיר הגאון רבי זלמן. יש להשיב על דבריו כמה דברים. קודם כל, משהו שתופסים, דעת הרדב"ז, דעת המגן אברהם, שמצוות דרבנן. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. קודם כל, מה שרוצים להביא דברי הרדב"ז והמגן אברהם, והמשנה ברורה, שמצוות דרבנן, מצוות אין צריכות כוונה, צריך לדעת שלפי ההלכה, לפי דעת מרן השולחן ערוך, מצוות צריכות כוונה, בין בדאורייתא, בין בדרבנן. ויש על כך 3 ראיות. ראיה ראשונה, משולחן ערוך סימן רי"ג, שם בסעיף ג', מרן כותב, כל השומע ברכה מחברו, ונתכוון לצאת ידי חובה, וחברו התכוון להוציאו ידי חובה, וענה אמן אחר ברכתו, יצא ידי חובה. כל הברכות, שהכל נהיה בדברו, נפשות, הרי הברכות כולם, חוץ מברכת המזון, כולם דרבנן, כולם יודעים את זה. אומנם הגמרא, בתחילת פרק 60, מסכת ברכות, הגמרא אומרת שלומדים את החיוב לברך מסברה, אז תקשו, אם כן לפי זה, סברה זה דאורייתא. הגמרא אומרת, סברה של התנאים, לא סברה שלנו, כן? זה דאורייתא. הגמרא לפעמים מקשה. למה לקרוא סברה הוא? למה צריך פסוק? זה סברה. מה משמע? דבר שזה סברה לא צריך פסוק, אז זה דאורייתא. תוספות במסכת ברכות עומדים על זה. יש הסבר של הפני יהושע. הוא מסביר דבר שהוא סברה לימתא. בלי שום פקפוק, בלי שום ספק, זה דאורייתא. וזה הגמרא מקשה. למה נקרא? למה צריך פסוק? זה סברה. סברה שהיא לא סברה לימתא. אתה יכול לפקפק בה. מי אמר שצריך להגיד ברוך אתה השם כן מלך העולם שקונה לדברו? תגיד תודה רבה הקדוש ברוך הוא ותשתה. זה לא סברה לימתא. זה סברה של רבותינו, אבל זה לא סברה לימתא שתגיד למה לקרוא סברה הוא. אז זה נהיה דרבנן. לכן כל הברכות כולם, אתה אומר ספק דרבנן לכולה. אם תגיד סברה וזה נהיה דאורייתא, למה ספק דרבנן לכולה? ברור שכל הברכות, חוץ מברכת המזון, דרבנן. ככה משל בירושלמי. בתחילת מסכת ברכות, בדף הראשון, עמוד השני. שם כתוב לגבי ברכת המזון. אכל ושבע, ספק בירך, ספק לא בירך, שחוזר לברך. משמע, רק ברכת המזון. כל הברכות כולם הם דרבנן. נו, מה אומר מרן על הברכות? אם התכוונתי לצאת, והוא התכוון להוציא אותי, רק אז יצא. לא התכוונתי לצאת, או שהוא לא התכוון להוציא אותי, לא יצא. למה? המצוות צריכות כוונה, והרי זה דבר דרבנן. מה אתה רואה מכאן? שגם בדבר דרבנן, מצוות צריכות כוונה. זו ראיה חזקה. עוד ראיה, בשולחן ערוך, בסימן רי"ט, סעיף י"ד. מרן כותב לגבי ברכת הגומל. אדם שברך הגומל, מתכוון להוציא את חברו ידי חובה. הנה מחר, כל בחורי ישיבות ברוך השם, חוזרים בחזרה לישיבה שלהם. הווה גולה למקום תורה. הולכים לרכסים, הולכים מכל מיני מקומות, בני ברק, הולכים למקום אחר. נוסעים שיעור של פרסה, 1.25 שעה, נוסעים, לא פקקים, כן? שנוסעים, אז צריך לברך אחר כך ברכת הגומל. עומד אחד הבחורים, יום שני בבוקר, אחרי ספר תורה, אחד הבחורים דופק, אני מברך הגומל, מוציא ידי חובה את כל הבחורים שנסעו. מי שהגיע מטבריה, הגיע באר שבע, פותר את כולם. וגם מי שהיה חולה, אולי מי שהיה מזג האוויר הזה שמשתנה, אם מישהו היה לא הרגיש טוב, נפל למיטה, לפי דעת מרן, עלה למיטה וירד, הוא כבר צריך לברך הגומל. הבן איש חי כותב, צריך שיהיה
3 ימים, אבל זה לא דעת מרן, זה לא המנהג. המנהג כמו דעת מרן. עלה על המיטה וירד, שהוא היה חולה, מברך הגומל. הגיש קצת כאבי ראש, לא הלך לנוח צהריים. כל מברך הגומל אחר כך, אלא הכוונה שהוא הרגיש לו טוב, כן? היה לו מחושים והרגיש לו טוב. עלה למיטה וירד, מברך הגומל. זה חיוב של לוכד דרכים, וזה חיוב של חולה. זה לא משנה. שתיהם אותו מטבע ברכה של הגומל. לכן יוצא ידי חובה. אז מרן כותב, מי שכיוון להוציא את כולם ידי חובה שברכת הגומל, והציבור כיוון לצאת ידי חובה, וענו אמן, יצאו ידי חובה. משמע, שאם לא התכוונו לצאת ידי חובה, לא יצאו ידי חובה. למה? כי מצוות צריכות כוונה. הרי הגומל, אין ספק שזה דרבנן, זה לא דאורייתא. למה הגמרא הביאה פסוקים על זה, אסמכתא, כדי איך הגמרא להביא אסמכתא. ההלכות כולם הם דרבנן, הם לא דאורייתא. ממילא, אתה רואה מכאן שאפילו מצוות דרבנן, מצוות צריכות כוונה. ראיה שנייה. ראיה שלישית, שולחן ערוך, בסימן תרצ"ק. מרן כותב, לגבי מקרא מגילה, שמי שקורא את המגילה ומכוון להוציא ידי חובה. ומי ששומע את המגילה ומתכוון לצאת ידי חובה. יצאו ידי חובה של המגילה. התכוון האומר, קורא המגילה, והתכוון השומע, ולא התכוון השומע, או הפוך, לא יצאו ידי חובה. עד שהתכוון השומע והמשמיע. מקרא מגילה זה דרבנן, זה לא דאורייתא. כתוב בתורה לקרוא את המגילה, זה דרבנן. אומנם כתוב דברי קבלה, דברי תורה דמי, זה בא להגיד לך לגבי דין אונן בבשר בפורים, זה דין אחר. זה לא על מקרא מגילה, מקרא מגילה יש דין של דרבנן. אז אם דרבנן, למה צריך לכוון? לפי הרדב"ז, מצוות אין צריכות כוונה בדרבנן. אני שומע את המגילה מהשני, אפילו לא כיוונתי עליו, הוא לא כיוון עליי, אני יוצא ידי חובה. מצוות אין צריכות כוונה, לפי הרדב"ז. מה מרן כותב? צריך לכוון עליו במגילה. מה אתה רואה? שגם מצוות דרבנן, מצוות צריכות כוונה. זה אלו 3 ראיות שיש לנו, שמרן לא פוסק כמו הרדב"ז, לא כמו המגן אברהם, לא כמו המשנה ברורה. לדעת מרן השולחן ערוך, גם מצוות דרבנן, מצוות צריכות כוונה. מכאן כתבנו לתמוע אחר המחילה על מה שכתב בספר אור לציון, בפשטות, שמצוות דרבנן, מצוות אין צריכות כוונה, כן כתב הרדב"ז, כן כתב גדול האחרונים, המגן אברהם. כל הכבוד לרדב"ז, כל הכבוד למגן אברהם, כולם גדולי עולם. יש לנו כיוונו לראות מרן השולחן ערוך. ממרן השולחן ערוך תמיד אנחנו לומדים מה ההלכה. מרן סובר שגם מצוות דרבנן, מצוות צריכות כוונה.